בוקר טוב לכולם, יום שלישי ברומא. היום אנחנו אוכלים ארוחת בוקר שוב במלון ויש מלא גשם בחוץ, אז אנחנו תכף מתעכבים. אז נראה לכם מה יש פה, כל מיני דברים. רוצה מהפיצה הזאת? חום לי כוס. כל טוב, אכלתי לי גם קפה, שיש בו חליק כמו מזוזר. וזהו, יאי. ותרגענו, מגיע המונית שעשית אותנו לאיזה מרכז, כאילו לקניון כזה, כי יש מבול מטורף. מה? תראו, יש לי חולצת פסים ועכשיו אני משחקת פנטומימאית. וואו. אפשר רגע לדבר על הגשם שיש בחוץ? פלומה הולך בחוץ? משהו מטורף, ברקים כל שנייה. רגע, תנו לי לראות שאני אתפקשו. טוב, סוודר, כאילו גולף הזה מפריימארק, זה של אמריקן... בילבונג. טייץ מברנדי קניתי חדש והמגפיים. אני גם. ברנדי, H&M, H&M, ברשקה, בואו, ברנדי. הגולף מהשוק, קניתי אתמול, טייץ מאורבניקה וטייץ יותר ממתחת. זה מ-H&M, זה מברשקה, זה ממנגו, זה מזרה, ואתה נעליים יש מאוד. ממם. טוב, אנחנו בסוף לא לקחנו מונית כי היא הבריזה לנו, אז אנחנו לוקחים אוטובוסים, אבל תסתכלו, נכנסנו לפנתיאון בדרך, תסתכלו איזה מהמם פה. אוטובוס, הסתדרנו עם הכרטיסים, זה לא היה כזה מסובך, אני ואבא שתשינו את זה. ועכשיו אנחנו באוטובוס, נראה ממש כמו אוטובוסים בישראל. ואנחנו בדרך לקניון, קוראים לו... רומאיסט. רומאיסט, אוקיי. יצא שם מלא מותגים וגם פריימארק, זה שווה. יש לנו נסיעה כזה, כל מיני, גם אוטובוסים וגם רכבות, אבל נשרוד. עוד כמה, עוד איזה שתי תחנות. עוד שתי תחנות יורדים, מחליפים לעוד אוטובוס. זהו. אנחנו עכשיו אוכלים בבורגר קינג. יש להם דברים טבעוניים, אז אנחנו ניתן נאגטס כזה, טבעוני. נאגטס טבעוני. אני כל כך מתחילה לקחת נאגטס. יאללה, לא תתמי. קינג וספרייט. פונדה בול. כן. פונדה ברצח. אנחנו עכשיו בסטרניברס, בדיוק מדדתי מה שאני לוקחת טייץ שחור. זה, לא רואים, אבל הוא ממש יפה, הוא שם ממש יפה, אז אני לוקחת רק אותו, מדלתי כזה את זה, סוג מכסיים לא יפה עליי, עד אגב אכלו משהו, וזה ממש אהבתי, אבל זה לא כזה זול, ואני יכול להיות נלכת פריימארק, אני די בטוחה שיש שם דברים בסגנון ביותר זול, אז אני מדיפה, זהו, אנחנו נשכות לסוף בקנה, אני אצלם לכם. טוב, אנחנו אחרי מסון חדש הקניות, לא ציימתי לכם את כל החנויות שהיינו בהם, כי היינו כאילו פולים ברווי שלם שוב, אבל לא מצאנו כלום. קניתי משהו מסטרדיווריוס ומשהו לא, איפה קניתי? ברשקה. אז זהו, סבבה? אנחנו הולכים לפריימארק ואני מתרגשת לרמות. הגענו, יאי, אחרי כל כך הרבה זמן. עברנו את כל המסעות הזה בשביל המקום הזה, לא יאמן. יאללה. לוקחים סל, סל בלתי נסבל, אני לא אוהבת אותו בכלל. ואנחנו אחרי שהיינו במטרו ובעוד אוטובוס ולא צלמתי לכם כי לא היה לי כוח. זה של מי זה? שלי! עכשיו מצאנו בתחנה של הקוליסאום, עכשיו אנחנו לוקחים עוד אוטובוס. הנה, 75! לא, 85 תמיד. אם לא צלמתי לא היה לי כוח, קיצר, הנה הקוליסאום, וואו, מהמם, מקסים, איזה יופי. עכשיו אנחנו עולים לאוטובוס ואנחנו יפים ברמות ואני כבר אתקן אתכם בחדר, אבל... לא, זה לא היה זה, don't worry, don't worry, yeah. אפשר להיות בשקט, אנחנו היינו קצת בחדר, נחנו איזה 20 דקות. זה היה קשה. יום מאוד מאוד קשה, אני כבר אדבר על זה מתישהו. נדבר על זה שנחזור, יהיה לנו צ'יל, עכשיו אנחנו הולכים למסעדה שמצאתי, שהיא ממש קרובה. ואני נשארתי עם אותם בגדים, רק החלפתי לקונברס, כי הרגליים שלי פשוט מתות מהדוקטור מרטין, זה היה פשוט סיוט לבוא איתן. ירד גשם ויכולת להביס לנו עיניים, וזה שווה את הרגליים שלנו. אבל לא אכפת לנו, אז כן. זהו, זה הסיפור, אנחנו הולכים לאכול פסטה או פיצה. תעדי ממני. כאילו, אנחנו אכלנו ברומא בורגר קינג, זה קצת מביך, אבל בסדר. זהו, נזכיר שנגיע. אני אצלמת. כן, זהו. אנחנו פה במסעדה, ממש פנסי פה. תראו איזה פנסי נראה לכם. מהמם, והזמנו ברוסקטות.
למנת חוקה, שזה ממש נחמד. בא לי? אני יודעת, בא לי מזה. אה, יופי, תודה. זה מוח זיתים? ימי. יואו, איזה משלם. דויה, איזה מנה קטנה. טוב, לקחתי כבר ביס, אבל תקשיבו, וואו. זה בסדר? זה הוולוג. אבל אני רציתי שנעשה סיכום ואתם לא הקשבתם לי. כל אחד, אני כבר אמרתי. אנגלית בוולוג? לא. מה קורה? יולי, את מכניסה את זה, סבבה? לא, אני לא נכון, זו הכוונה. מה קורה? אתם רואים את הבדיחה מהמם שלי? וואו, so slay. So slay, so chic. היי. אני לא מגיעה למצלמות. אני מתייעת את זה. שלום. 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 דברי. אבא, מה זה? מה לקחת? אגליפטוס. רוצה לדבר הבא? אני לא יכול לדבר. הוא לא יכול לדבר, הוא מצונן. אני מצובד. אני מצובד. אני מצובד. אוקיי, נו, קדימה, אני עכשיו שואלת. אני אגיד. היה טוב. האמת שהייתה המסעדה פצצתית. המסעדה שלכם הייתה פצצתית. מה שואלת לך, אדוני? פצצתית. איך הוא הגעת לשם? שיש מאחורי מלאי עינות. Oh my god. יו, בוא נספר על הקניון. הנה מולן. בוא נספר על הקניון. כמה? כמה רגע ניחושים? איזה תזרקים ניחושים? ניחושים? 150. לא. 110. 130. 110. 146. מה? אמרתי 147. למה אתה לא יודע? אימא ללך. אימא ללך כזה יקר. אפרול לקחנו בברוסקטות. מאוד מהניחושים. הברוסקטות עלו 8 יורו רק. להכל. אבל הם לא יותר טעימות. זה מ-12 יורו. לא, כן. כל דבר עלה. מיקס זה 6. נו. שזה 500. אתם עדים לאיזשהו לא את מתמטיקה בי בארבע יחל? חשבון פשוט היא לא יודעת. היה עד 3, תהי בשקט. בור. אימא לפיפי. טוב, אנחנו סוף סוף הגענו לגלידה הכי מומלצת פה ברומא, קוראים לה ונצ'י. ובאנו לפה ביום הראשון ורצינו. וזה הטבעוני, אין הרבה בכלל. אבל בסדר נראה. אנחנו פה בצור אחרי שאיבדנו אותם לאיזה 10 דקות, היה פה קצת דרמה, סדרנו בסוף. וזהו, אני מתרגשת, זה נראה ממש טעים, תראו, נראה מהמם, ויש להם קיר שהוא כמו שוקולד, זה מגניב רצה. זהו. הנה הגלידה, ימי, הוא פינק אותי אפילו בשני מטבעות שוקולד. נראה מושלם, ניקה, טעים לך? זה וניל וזה מנגו, ואין לך שוקולד, מה? טעים? מאוד טעים, טעים רצח. טעים? טעים. איך כדאי מהקולדיות סתם? כן, זה באמת הגלידריה הכי טעימה שטעמנו. טוב, אני קולטת פה באמצע העריכות, שאני כבר בישראל, שלא הסברתי לכם מה היה בקניון. בעיקרון, זה היה קניון מאוד גדול, היה לו, כאילו, הוא כנראה היה מחוץ לרומא. אנחנו לא רצינו לשלם, אנחנו 9 אנשים, ככה שמוניות זה באמת. עשינו חישוב, היה יוצא בערך 700 שקל הלוך חזור, ש-700 שקל של להגיע לקניון, שהוא בערך 25 דקות נסיעה באוטו, זה היה מוגזם ביותר, וזה שאנחנו בחופשה לא אומר שצריך כאילו לבזבז את הכסף בדברים לא משמעותיים. אני גם מאוד שמחה שלא בזבזנו את הכסף על זה, כי כן היה כיף בהתחלה, אבל אז כולנו קצת נכנסנו ל... לא הייתי אומרת התקף חרדה, אבל אני והאחיות שלי כאילו ממש היינו בלחץ כזה בפריימרק, היה מפוצץ אנשים, הקניון הזה היה עמוס באנשים, זה היה כזה אווירה של לפני קריסמס כזה, שכולם בלחץ הקניות, זה היה האווירה בקניון, וכולנו היינו עצבנים אחד על השני, כי איבדתי אותם, ולא היה לי אינטרנט, ולא יכולתי להתקשר, אז כזה בפריימרק בכלל, היה לי נוראי, ועם עשה כזה, קיצר, לא היה חוויה ממש ממש טובה, בעיקר בסוף, בהתחלה כן היה נחמד, אבל כולנו קצת איבדנו את זה, וגם היה לנו נסיעה, של שני אוטובוסים ורכבת, שזה כן היה חוויה, פשוט זה היה באמת נורא נורא מתיש. אז כן, זה מה שהיה, אבל בסופו של דבר נהניתי ואני זוכרת את זה כמשהו טוב. אז כן. תראו אותי אחרי מקלחת, תראו איזה חמוד הפיג'מה שקניתי מפריימרק. רומי גם עם פיג'מה של פריימרק. הנה רומי. בדוקה ברמות. ועכשיו אנחנו צריכות לארגן את המזוודות כי מחר... מחר זה יום האחרון, מחר כבר בשעה אחת אנחנו צריכים לפנות את החדר וזה הבלגן שהולך פה עם כל הקניות וכל הבלגן אז אנחנו צריכות לארגן את זה המזוודה שלי נסגור לי נסיקי
לאן מה לראה את זה? למזוודה? כן. יש לי פה המון המון בלגן, אז אנחנו צריכים לסדר את זה עכשיו, ואני מאוד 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 עצובה. כי זה פשוט... באמת, הייתי מוסיפה עוד יום, זה היה ממש קצר. זהו, אני ארגן עכשיו את המזוודה, אני לא יודעת אם אני אצליח אתכם עד היום, אז אם לא, אז זה יהיה טוב, ואם כן, אז נתראה. ביי. אנחנו התארגנו, אני לא יודעת למה אני שמחה, אני לא שמחה על יום אחרון. אנחנו היום מטוסים הביתה, צריכים ב-4. זה הפיט שלי, טייט, אני לא הבאתי הרבה מכנסיים. חולצה חדשה מזרה, מהממת ארוכה פשוט. ומעל תמעיל. חולצה מברנדי, מעיל ברשקה, טיף H&M, ג'ינס H&M, טיק שיין, נעליים מוסטר. עכשיו אנחנו הולכים לאכול בבית קפה, כזה קורסון וקפה שוב פעם אחרונה, כמו יום ראשון שחזור, ואז משם אנחנו צריכים לפנות את החדר, כי ב-11 באים, עכשיו ממש מוקדם אגב, אנחנו כאילו יוצאים כאילו ברבע ל-9. אז זהו, אנחנו נלך לאכול, לסגור מעגל, ואז אנחנו ישר נוסעים לשדה. קצת עצוב, קצת עצוב מאוד אפילו. מזוודות פה, ואני מאוד אתגעגע לחדר ולנוף המהמם. תראו איזה חמוד פה, אני חושב קצת מבולגן. אני מאוד אתגעגע. לברומה. אנחנו חזרנו לבית קפה שהיינו בו, כי עכשיו עברנו כמה בתי קפה והסתכלו, תראי כמה קורסונים, ועכשיו מכינים לנו את הקפה. ייי, בסוף חוזרים למוכר ולידוע. טוב, אני מצלמת בלית ברירה, אבל תראו, הנה הקורסון, יואו, so pretty, כולנו אוכלים בעמידה. אגב, אני אגיד, חסכנו 30 יורו רק על ישיבה, הם עוקצו אותנו על ישיבה. לא יאמן. ביזיון, מסכימים? אוף, הגיע הזמן לעזור. אוף. I'm so tired, התעוררנו היום כל כך מוקדם. 7:30, למה? 7:30 בבוקר, סתם היום מיותר. יכולנו לצאת יותר מאוחר. יכולנו לצאת ב-8:30. עכשיו נוסעים, יש לנו מונית או אובר, מה זה? יש לנו מונית. לשדה תעופה. ואז שם, אנחנו נחכה לטיסה שלנו. יאה. אל תדאגו, יהיה לפחות עול קניות. כי נראה לי שקניתי מספיק בשביל לעשות עול קניות. יס, ביי לחדר היפה שלנו. ביי חדר, מה קרה לחולצה פה? ואנחנו הגענו לשדה ויש פה מקום ממש יפה, עם מלא מאפים, סינמון רול, נראה מצוין. רגע, גמי, וכולם לקחו כל מיני דברים. טעים? עכשיו אני קצת סינמון. טעים, אבל אפשר לחמם אותו לדעתכם? זה סטארבקס יותר טעים. דיוטי פרי, אחרי שעברנו את כל הבידוק. נדיר. איזה חמוד פה? חמוד! בואו נוכל לנסוע להגיד את שלי, פרים טיק טק, ניקה קנתה חבילה ענקית. טוב, אנחנו יושבים פה במקום שיש בו אוכל, בשדה תעופה. והנה, אנחנו הזמנו המבורגר טבעוני, ממש מוזר, יש פה בייקון טבעוני, גבינה טבעונית. אחמד צהובר. אחמד צהובר, נראה מגניב רצח, לקחנו שלושתנו, ניקה לקחה עוד מתוק. טעים? מה אתה אוכל? קפקייק נוטלה. זהו, יאללה. טוב, הטיסה, אני ישנתי קצת, הייתי אמורה לשבת באמצע, ועשינו פה נגלות עם הישראלים, החלפתי איכשהו הגעתי לפולד, נויה וניקה, נדיר אז. ישנתי, בטיסה עברה מהר ברמות, ממש טוב. הנה, אני כבר רוצה לצלם. אני אצלם לכם. ישראל! כמו זה ים! נכון. זה קנה. כן. בטיסה עברה מהר ברמות. כן, אין פה חמוס. וזהו, אני אצלם לכם שאני אחת בארץ, אני אצלם.
אנחנו הולכים הרבה יותר מהר ממה שחשבתי. אז תגידי לי מתי הלכת. אחד. איזה בסה. בא לי למות. טוב, אז פה נגמר לו הוולוג, מה לא יודעת אם אתם שמים לב, טוב אתם כנראה לא שמים לב, אבל אני בדיוק עורכת לכם את הוולוג וקלטתי שבכלל עשיתי סיום, שמי שמכיר אותי זה קורה לי פה המון ברוב הסרטונים, ואני עורכת אותו ובא לי לחזור, כי היה לי כל כך כיף, הטיול הזה באמת, אמנם הוא היה נורא נורא קצר ואכן הוולוגים היו באמת, כאילו הוולוג הזה במיוחד היה מאוד מאוד קצר, אבל זה 3.5 ימים שהסתכמו באמת פשוט בכיף, וזכיתי לראות את אירופה גם בחורף בתקופת הקריסמס, שזה היה באמת מושלם, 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 מושלם. נהניתי ברמות, זה עלה לציפיות שלי אפילו, היה לי כיף עם משפחה של סגית, חברה של אבא שלי, והיה לי כיף עם אבא שלי והאחיות שלי, ואני מודה להם על הטיול הזה, כי היה באמת מושלם. ואני מקווה שאתם חוויתם ביחד איתי, ושקינאתם בי, כי אם קינאתם בי זה סימן שהיה במה לקנא. אני מקנה בעצמי נגיד, ביולי של לפני שבוע. אני לא יודעת אם תשימים לב לקול שלי, אבל גם חזרתי חולה מרומא. אני לא יודעת אם זה בגלל רומא או בגלל המזיק אוויר, או בגלל שפשוט כולם חולים עכשיו, אבל לא יודעת אם יש לי קול של גבר בן 50. לפני יומיים גם לא היה לי קול והרגשתי ממש חרא, עכשיו אני כאילו במצב טוב. כמובן, אני אוהבת שתוכלו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון שתקבל אותה בכל פעם שאני בא לסרטון חדש. ובמיוחד את ההול של רומא, הול קניות, שתאמין לי שאתם לא רוצים לפספס. ותירשמו כי זה בחינם, זה לא עולה כסף, זה עוזר לי להתקדם, ואני רוצה שכבר שנגיע ל-14,000 עד 2023, שזה ממש עוד 20 ימים, ואני בטוחה שנגיע, אבל אני גם רוצה שנגיע ל-20,000, ובקיצור זה בחינם וזה עוזר לי, וזה לוקח לכם בדיוק 3 שניות, הנה בזמן הזה שאני אומרת את זה, 1, 2, 3, יכולתם כבר להירשם, יש לכם הזדמנות בכל רגע. יותר מ-60% ממי שבכלל צופה לי בסרטונים בכלל לא רשום, שזה מבאס ביותר, אז אני ממש אשמח אם תעשו את זה, באמת כאילו זה עושה אותי שמחה ברמות. תודה רבה לכל מי שרשום וגם לכל מי שנרשם עכשיו, אני באמת מעריכה את זה. וזהו, נפתחים הכי בעולם, זה בסרטון הבא, גס, שזה הולך להיות הול מרומא, אז תצפו לו. וזהו, שיהיה לכם יום מדהים, אני אפתחים מלא מלא מלא. Love you.